גם ברחבי העולם. היינו במולדובה, באוקראינה. מאוד חזק. תודה רבה. בבקשה. אנחנו נעשה משהו משותף. בטח, תקשיב, אתה בעניין של חזרות? כן. הנה, בוא נעשה, יש לנו סטודיו. מה אתה יודע לעשות? משהו בקומבינה, תקבלו כסף טוב. כסף טוב. כסף טוב. זה הכי חשוב בחיים. עבודה פחות, כסף יותר. יותר, זה הכי חשוב. זה הגרף שאנחנו רוצים. כן, שיהיה... פחות עבודה, יותר כסף. לקחת עוגה ו... נשאיר אותה שלמה. אתם הגעתם לכתובת הנכון. כן, נכון. בוא תוציא את החוזה. קיצור, אני עושה. לא, חוזה עכשיו. לא, עכשיו לא צריך חוזה, לא צריך. בוא נדבר איתו, מה אתה קופץ לך? כשהוא למד באוניברסיטה, הוא היה בסטנדאפ אוניברסיטה. כן, היית בסטנדאפ? בטורקיה? איפה? לא, האוניברסיטה הייתה בסטנדאפ שלי. לא אני בסטנדאפ. מה גבוה? מבין, כל האוניברסיטה הייתה אצלי. יפה. וואלה. רגע, איפה נולדת? בטורקיה? אני נולדתי קרוב לטורקיה, קרוב לאזרבייג'אן, קרוב לטורקמיניסטן, קרוב לארמניה, קרוב לגרוזיה. אתה קרוב משפחה של כולם. קווקז. זה קרוב משפחה של כל הקווקז. אני נולדתי בדגיסטן. דגיסטן. אתה מדוגדג? אם מדגדגים אותך, אתה צודק. הוא עכשיו יגיד משהו לא נכון. אתה יודע מה זה דגיסטן? לא, דגיסטן זה שפה בארץ פתאום נתנו לנו שם יהודי קווקז. אז אנחנו מיהודי קווקז, כאילו משוגעים. מקביל דיגי. כאילו יורים בך 6 כדורים ואתה עוד רץ כמו איזה סייגה קטנה קילומטר. אתה מבין עם הכדורים ברגליים. מצאו על מי לראות, בקיצור. אז אני מסוג הזה. הכל טוב ויפה. אני לא נעשה להקה, בוא נהיה אנשים שמציגים אנשים בעולם. תדעו, הקדוש ברוך הוא בשמיים, רואה הכל. אנחנו ננצח. בכל מחיר אנחנו ננצח. אין דבר שני, ולא יכול להיות. וכולנו מחכים למשיח. שמשיח יבוא. יש עוד יום משהו יפה ברדיו. הופתענו, אבל לא הוכרענו. הוא בדרך. לא הוכרענו, אנחנו ננצח. בדרך. שאלוהים יפתח לכם שערי הצלחה, הרבה בריאות, לך ולמשפחה, לבן שלך, למשפחות. אתה לא קשור אפילו, אתה סתם כאילו לוקח בחדר. לכולם. תעשה לנו טובה איתו, אל תאכל מהתפוח, זה יותר מדי סוכר. אל תיתן תבקש עוד מורפיום. הוא פוזל לשם, אני רואה אותו פוזל לשם, כל הזמן פוזל. הבנת, כן? אתה פוזל. או תפוח או מורפיום. אז אני בחרתי מורפיום. אני גם הייתי לוקח את זה. ויקטור, אנחנו נניח לך. תנוח, תתחזק, ויקטור. בוא, זה ויקטור. חטף 800 כדורים רק לידיים. 6 בשיניים תפס. אתה לא מבין בכמה זה, יורק עליהם ועל מחבלים חזרה, ויוציא את כל המדינה וזה, ורץ לפה, בוא נמשיך לרוץ, ועושה הופעת הערב סטנדאפ, תכירו. איזה מודל. גר ליד רחל? אתם גרים ליד רחל הזאת? רחל מדהים. הוא יודע לעשות מצב רוח. מה אתה צריך? שלח אותנו לגמרי שלי. יאללה חבר'ה, ויקטור, תודה רבה. אתה רוצה מסך ברגליים לפני שנלך? לא, ביי, ויקטור. תודה רבה.